רשוס מורון ראש הישיבה שליטה. אני רואה שהשירים אצלכם אותו דבר, חול המועד צוקס ושבועיים לפני ראש השונה, הכל אותו דבר, תגיד להם. The same song on Sukkot Chol HaMoed as it is in Erev Rosh Hashanah. דל בזך. כן? אם היו שואלים בן אדם מתי היום הכי שמח בעולם, מה היה אומר? מתי היום הכי שמח? כל אחד היה אומר, יום בוא המשיח. אבל בפסוק כתוב אחרת. מה כתוב בפסוק? יזמרו השמיים וסוגל הארץ. מתי שמחה בשמיים בארץ? ירם היום אם לא יום יעלו יסודי בכל אשר בו נאורו שמחה וחוף. כולם, נאורו שמחה וחוף יחד אורים רענינו. מה? לפני השם כבוא לשפוט אורץ. 10 ימים לפני ראש השונה, זה אז ישמחה השמיים. ישמחה השמיים זה שבועיים לפני ראש השונה. זה לפני השם, זה שמחה גדולה. המלך מגיע אלינו, אוי, שמחה גדולה. המלך הולכת להיות אצלי בבית, תדעי איזה שמחה. על מה עושים לפני שהמלך מגיע? שופכים אקונומיקה לכל הפינות. מתחילים לנקות. כשנעבור כבני מרון, שיהיה כאן, שיראה דברים טובים. ני! Should ask a person, what's the happiest day? What's the greatest day? So we would say, the day Mashiach comes. But the Pasuk says different. The Pasuk says, Yismechu ha-shamayim v'sogel ha'oretz. Yismechu ha-shamayim. Yismechu ha-shamayim. Yirab. Ya'aloi. מתי? לפני השם. זה שבועיים, תגיד להם, זה שבועיים לפני ראש השונה. So when is this day? When is this day? Yismuch ha-shamayim v'sogel ha'oretz. When is the whole world rejoicing? לפני השם כיבוא לשפוט את הארץ, when HaKadosh Baruch Hu is coming, we're holding 2 weeks before Rosh Hashanah. This is the happy day. That's what the Rav Tzaddik says. And when the king comes, what do? We take bleach and we clean every corner of the house. That's our avodah at this point. חודש אלול חייב להתחיל, כתוב בפרשת ראי זה חייב להיות או מבורכים אלול או ראש חודש אלול. ראי ראשי תיבויס ראש אלול היום. מה יש? כתוב ראי אנוכי נויזן לפניכם היום, כתוב ברוכו וכלול. כתוב בזוהר הקודש היום. מה זה היום? יש יום אחד, יום דראש השונה, אין יום אחר, הכל דראש השונה. אצל החזון איש אף פעם זבוב כאן, הגבאי העיף את זה, הזבוב הגיע מכאן, העיף את זה עוד פעם, הגיע מכאן, העיף מכל הכיוונים, טק. עד שהחזון איש אמר לו, לא היית מפסיק, זה זבוב של ראש השונה, לא יעזור שום דבר. זה רק זבוב, לא רק זבובים קטנים, גם זבובים גדולים. בירושלים היו אומרים שאיך צייד צד דגים, הוא לקח רשת, ברשת הוא שם כל מיני מאכלים, הכניס את הרשת לים, אז הדגים נכנסו לאכול, אכלו וסבו ושתו ושמחו. בבוקר השכם הצייד הוציא את הרשת והדגים נלכדו, אז הדגים התחילו לבכות, חבל, היינו צריכים לצאת מיד אחרי האוכל, אם הם לא ידעו שכשאכלו כבר היה אחרי המלכודת. אותו דבר אמרו בירושלים, מסלה בירושלים, שהבן אדם בוכה באמצע השנה, חבל שהלך לשם, לכן קרה תאונה, חבל שעשה את זה, לכן קרה זה. הוא לא מבין שהכל קרה כבר בראש השונה. הוא בוכה כמו הדגים, הוא בוכה. זה הכל כבר נגמר בראש השונה. זה היום בראש השונה, אין יום אחר, יש יום אחד ראש השונה. אבל התורה אומרת, ראי אנוכי נויזן לפניכם היום. לפני היום בראש השונה, זה בידיים של חיים ברוכו הפוך. על זה נתנו לך מתנה חודש אלול. נויזן לפניכם היום, מתנו טויבו לבני ישראל, אמר החידוש הרים. שלך להתחנן. על זה אומר עטו, מסומנתים טוב קפ"א, וכל המוסיף לבקש רחמים, זכותו לו. אין חייב פטור מותר אסור. כל מוסיף לבקש רחמים, זכותו לו. נו! אבל קוילס, אלול. פעם, תגיד להם שפעם, רב חצקי לוי שלי אמר, כשהיה פעם גנב, צועקים משטרה, פוליס, הפעם היו צועקים אלול. Doesn't need translating.
Once upon a time, they used to call Elul, Rei Onoichi Noisen Lefnechem Hayoim. Brocho Klolo. Rav Tzadik says the Rei is always, Shabbos Rei is either Pashas Mevorchin or Shabbos Rosh Chodesh. It's to do with Elul. And the Zohar Kodesh says, Rei Onoichi Noisen Lefnechem Hayoim, wherever it says Hayoim, Hayoim is Rosh Hashanah. שאין יום אחר, אין. There's no other Hayoim. יום Every אחד. Hayoim is Rosh Hashanah. There's עוד only one. שבועיים בזמן הזה, הכל גמור עד תשפ"ד. אין יום אחר. It's all finished. In 2 weeks today is Rosh Hashanah, and there's no other Hayoim until a year to come. And everything's decided on that day. The Chazon Ish was once sitting, and there was a fly came here, so the Gabbai tried to push it away, came this side, they pushed it away, that side pushed it away. Rosh Hashanah turned, the Chazon Ish turned around to his Gabbai and says, it's not the fly, it's Rosh Hashanah. This is what was decided. Everything is decided on that day. And the mashal, this big fish, big flies are the same. Everything that happens to us, the mashal the Rebbe gave was about the fisherman. How does he get the fish? He puts food into the net, and he lowers the net into the water, and the fish come and they have a good meal. And they eat until they're full. And in the morning, the fisherman comes and he pulls out the net, and they're all stuck. And they say to themselves, what a pity we didn't eat and go out right away. But the truth is, by the time they were eating, they were already in the net. And so too, we think that we do things, had we not gone here, an accident wouldn't have happened. Had we not been here, this wouldn't have happened to us. It's all decided on this one day, Rosh Hashanah. And that's, the Torah says, Rei Elochi Noisen Lifneichem Hayoim. This day, HaKadosh Baruch Hu gives us an opportunity, Lifneichem, to decide what that Rosh Hashanah will be. And he gives us opportunity that this Hayoim will be Hayoim of Bracha. And that's the Lifneichem Hayoim. The Torah says, Kol HaMoitzi, everyone who adds, anything we add in davening, it's a matana gedoyle elo, and anything we add is, Chedush Harim said it's the greatest matana. Matana toiva lebnei Yisrael. Matana toiva. And that's a time for davening. That's the Lifneichem Hayoim. מה מתונה? אני לדוידי, לדוידי לי. אבא יכול לתת מתנות, אבל גם סתירות. דוד יכול לתת רק מתנות. אבא מגיע הביתה, הילד רוצה לאכול חלצית צ'רי. לא, עכשיו אוכלים סלט. עכשיו אוכלים דברים בריאים. אבל דוד נותן מה שרוצה. הלושן של הארי הקודש, הוא בחודש הזה נעשה דוד להם, לקרב ומצ'ובה, והוא קורב לקורב בחודש הזה. כשברוך קרוב לכל אחד. היה שר שולם מבלז לפני 200 שנה. הוא רצה להסביר פסוק, השם אוישיו. המלך יעננו ביום קראנו. כל אחד יודע, שם הוויה זה רחמים. שם הוויה, שם הוויה זה רחמים. המלך זה המלך ראש השונה. אמר לך כאן, שם הוויה, השם. וכאן המלך זה ראש השונה. מה הולך כאן? אז הוא אמר, כשהיה ילד, אז האבא לא היה לו כסף על מלמד, האבא בעצמו לימד אותו. הוא לא רצה ללמד, הוא נתן לו מכות. צעק, אבא! לא אבא, עכשיו אני רבה. מכות. אבא! לא אבא, עכשיו אני רבה. מכות. בלילה היה אבא. ככה כל יום. ביום היה רבה נתן מכות, בלילה היה אבא. היה איזה לילה, שאלת אבא, מה אתה עכשיו? עכשיו אני אבא. אתה אבא? אז אולי האבא יכול לדבר עם הרבה שיפסיק להרביץ לי. כשהוא גדל, הוא אמר שזה הפירוש, השם הושיעו, חודש שלו זה שם הוויה, כולו רחמים, דויד, כולו יאהבה. אז היום מתחננים, השם הושיע, תושיע לנו היום, שכשיהיה המלך, תדבר עם הרבה שלא ירביץ. שיהיה כסיב ומחסים את העיר. כשיהיה המלך, יעננו ביום קראנו, שתן לנו מיד כסיב ומחסים את העיר. Ella is a big matana. And it's Anila Doidi V'Doidi Li. No. That's what Rosh Hashanah Elul. What is Doidi? So the Rebbe says that a father gives presents, but sometimes a father gives patch too. An uncle has no right to give patch. An uncle is only there to give presents, a doid. We say HaKadosh Baruch Hu Anila Doidi. So, father, when you come home, and the child says to his father, I want to eat cherries, candies. Father says, no, now you're eating salad. That's a father. So HaKadosh Baruch Hu is called our doidi. So the Shulamit bells said the pshat. We say Hashem
Hoshia, HaMelech Yanenu, V'yoim. תשמעו טוב, השם, What's Hashem? We all know Hashem is Havaya, Midas Harachamim. And Melech is Rosh Hashanah. That's Din. So how does the pasuk follow? Hashem, Hoshia, HaMelech Yanenu. So this Hashulam Abel said that when he was young, he learned with his father, and the father, so when he taught him, so when he taught him, it went with patch. And the night, he was the father. So he said, Father, you're my father. He said, no, now I'm your Rebbe. Now we're learning. And there's no Midas Harachamim, we gotta learn. And at night he's a father, so once at night he said to his father, Father, maybe you could speak to the Rebbe that he should not be so strict. So the Rebbe says, Hashem Hoshia, when HaKadosh Baruch Hu is Midas Havaya, Hoshia, Midas Haracham, Doid. and HaKadosh Baruch Hu is Adila Doidi, the Doid, so then we say to HaKadosh Baruch Hu, in that midah of Midas Harachamim, the HaMelech, when it comes to Rosh Hashanah, and then it's Melech, it should be Anenu V'Yom Kareinu, b'toich that Midas Harachamim. Oichi lo lokeh. מישהו שאל פעם את רב חיים קניבסקי, כתוב אריה שואג מי לא עירו, עכשיו באלף, נכון? אלול. אריה שואג. שאל, למה אבל כתוב שואג, לשון עבר, הוא שואג עכשיו שואג, מה זה שואג לשון עבר? אמר לו רב חיים קניבסקי, תתבונן קצת מה הלך כאן בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים. שמעת דברים, הוא לא תיאר לעצמו איך הוא יגמור את השנה והשם ישמור. הוא לא חלם שנה שווה אלול על מה לבקש. סליחות, הוא לא חלם על מה. אז אתה רואה עכשיו איזה אריה שואג היה שנה שעברה, אז מי לא עירו, איך אתה לא מקבל עכשיו יראת שמיים? אם אתה רואה עכשיו אריה שואג שהיה שנה שעברה, מי לא עירו? על זה נתנו לנו את הימים האלו. סיפר לי, אולי תסביר להם קודם את הוורט הזה. זה אסר חיים קניבסקי, someone asked Reb Chaim, Aryeh Shoag, Milo Yiro. That's said about Elul, the Shoifa, Aryeh Shoag. So the Aser Chaim, Shoag means he cried out loud, but it's a past tense. Why doesn't it say about Elul, Aryeh Shoag, Elul at present shouts? Reb Chaim said, if you listen to the news, if you've heard what's been going on the last few weeks, we hear about tragedies
the people didn't dream at the beginning of last year that we're going to have to go through this, and that's how they're going to approach this year Rosh Hashanah. So when it comes to this year Rosh Hashanah, we see Aryeh Shog. We understand what the shoga, what the cry was last year, and that's why Milo Yiro. That makes us have Yiro Shamayim now. סיפר לי אחד, כאן יש שיעור בירושלים. לפני שנים התקשר אליי מאוחר בלילה. הוא סיפר לי סיפור, מה שהיה איתו. הוא היה צריך, אברך היה צריך להיות כאן, לא עלינו ולא עליכם, בהדסה בראש השונה. היה צריך להיות אברך, תלמיד חוכם, יראי שמיים. הוא אומר שעל ידו שכב איזה חילוני, פריקול. הוא היה עם מחזר, עם שויפור. הוא שאל את החילוני הזה, אתה רוצה להתפלל שחריס מוסף ראש השונה? לא, לא רוצה. שייגץ, היה שייגץ, לא רוצה. כשהוא לקח את השויפור לידיים, האברך הזה, אז החילוני שאל אותו, מה זה השבורים? ומה זה הטרור? ומה זה התקיעו? אז האברך הזה שאל אותו, מה זה מעניין אותך? סליחה, שייגץ, אתה לא רוצה, מה זה מעניין? אז הוא ענה לו, החילוני הזה, כך, תשמעו טוב. הוא סיפר לו שהוא היה צוללן בחיל הים. אתם יודעים מה זה, כן? בחיל הים. שמה אין שפה, שמה אין דיבורים, שמה זה רק שפה של צלילים. תראו, שפה של צלילים. למשל, צליל אחד זה א', שתי צלילים, בייס, לא יודע, אבל שפה של צלילים. החילוני הזה סיפר לו שהוא עבד שמה, בחיל הים. הוא ידע טוב את השפה, שמה מקבלים משכורת מאוד גבוהה. הוא גמר את השנים שלו, יצא, והוא רואה פתאום מודעה כאן בירושלים, מודעה גדולה, שמחפשים אחד שמכיר את השפה של הצלילים האלו, בחיל הים, כי מחפשים מורה שיגיד שיעורים על זה, ומי שיודע להיות מורה מקבל מלגה מאוד מאוד גבוהה, מלגה מאוד מאוד גבוהה. הוא ידע את השפה, וכתוב במודעה שמי שיודע את השפה, מתבקש לבוא ביום חמישי בשעה 12, לאולם הזה והזה בירושלים, יום חמישי בשעה 12. אמר, אני ידעתי את השפה, הגעתי שם בשעה 12:15, איחרתי, הגעתי 12:15, מצאתי שם 200 איש יושבים, יש כיבוד קל, לבייס נמז, הם יושבים כיבוד קל, היה שם כיבוד קל על השולחן, ויש ברקע, היה צלילים מוזיקליים, היה ברקע, ושאלתי מישהו מה הולך כאן, אז הוא אמר לי, מה הולך כאן? שם בחדר יושב המנהל, וצריכים להכנס אליו אחד, ואוי איש אשר יבחר בו, את אחד הוא לוקח, וכולם הולכים הביתה. הבנת מה הולך כאן? כולם הביתה. אוקיי, שמע, התיישב 2 דקות, אחרי 2 דקות הוא קם מיד, ניגש לדלת של המנהל, פותח את הידית, רוצה להיכנס. כל 200 חבר'ה צעקו עליו, הנגש אחד. אתה הגעת מאוחר מכולם, ואתה רוצה להיכנס ראשון? חוצפן! לא התפתעתי עליהם, לקחתי את הידית, פתחתי, נכנסתי, ישבתי עם המנהל 15 שעה, חתם חוזה, המנהל יצא, ואמר, חבר'ה, כולם הביתה, כבר לקחתי אותו. כולם התחילו צעקות על המנהל, החוצפן הזה הגיע אחרון, והעיז בחוצפתו להיכנס ראשון, ואותו לקחת? אמר להם המנהל, היה ברקע, היה צלילים, זה לא היה מוזיקה, זה היה השפה של הצלילים. דיברתי שם, משעה 12, דיברתי עד 12:15, אמרתי שמי שמכיר את השפה, מתבקש להיגשת לידית, לפתוח ולהיכנס, אני רוצה לחתום את החוזה. למה אף אחד לא נכנס? אמרן שאף אחד לא מכיר את השפה. הוא איחר ברבע שעה, הגיע ב12:15, הוא הראשון, הבין, פתח. אתם כולם הביתה, כולכם לא מבינים את השפה. אמר לי האברך, החילוני כששאלתו, אמר לי האברך, שזה יכול להיות שזה השופר. שמי שמבין את השפה, תפתח, עכשיו הכל פתוח והכל בטוח. עכשיו הכל פתוח. מי שמבין את השפה. אבל הוא אמר לי, שאחרי כן כולם צעקו למנהל, כן הבנתי את השפה. הבנת את השפה? נו, למה לא נכנסת? הוא אמר, בשביל שראיתי כולם נשארים לשבת, גם אני נשארתי לשבת. מה מנהל, מה אתה מבלבל בראש? אתה שמעת איך שאני מתחנן, מי שמבין את השפה שיכנס, מה אתה מסתכל על כולם? מה הסתכלת על כולם? אותו דבר, בהתחלת, בבוקר, כולם שומעים כאן שויפר, היה שויפר היום. כולם מבינים, אלול. אבל אחר כך יוצא, רואה, כולם קלבוץ' הוא גם קלצ'וץ'. מה אתה מסתכל על כולם? מדברים אליך, פותחים לך את כל השערים.
עם האש, עם האש. כל דוי דויפק, כל השם חויצו לאבס איש. The Rebbe said he heard a story from an Avrech who was in hospital years ago, and next to him was lying Chiloni, a non-frum person. And it was Rosh Hashanah, and this Frumiyid had his machzor and his shofar, and he was busy doing what he should be doing on Rosh Hashanah. And he offered it to his friend, to his roommate, the Chiloni. Maybe you want, he said, no, I'm not interested. So when he started blowing shofar, he says, the Chiloni says to him, tell me, what's this? What's a tkiyah? What's a shvarim? What's a trua? So he says, what's the difference? Like, what do you want to know? He says, I'll tell you. He says, when I was in the army, I was a diver. I was in the Navy. I was a diver in the Navy. And there, underwater, when we speak to each other, there's no words. There's a code, like a Morse code. And if you once, it's this word, and twice, it's that word. There's a code, and that's how we speak to each other. He said, after I finished, I got a nice wage. When I finished, I was walking in the streets, and I saw an advertisement saying, if anyone knows this code, they should please come. We're trying to teach others. Should please come to this and this place at 12:15, this hall, and apply for the job. So he says, I came there, I came late. There were already 200 people sitting there, all want the job. And I say, what's going on? They said, oh, the Manahel, the manager's inside. And when time comes, he's going to choose one, and everyone else is going to be sent home. So he's there, he's looking around, and he's listening. There's music in the background, and he's looking around, listening. All of a sudden, he walks up to the door, he takes the handle, and he opens it. All the people said to him, what, you came late and you're going in first? He didn't listen. He opens the door and he goes inside. He sat with his manager for 15 minutes, signed the deal, and it was his. He came out, the manager says, all of you go home. So they said, what's going on? You didn't give us a chance. This guy just pushed the line. He said, the music in the background wasn't music. The music was this code. He understood the code, and what I was saying on the code the whole time was, anyone who understands what I'm saying should come to the door and open the door and come in. You all don't seem to understand the language because you didn't move. He understood and he acted upon it and he came in. So he said that perhaps the shofar with the shvarim and the trua is this code, and HaKadosh Baruch Hu is talking to us, and whoever understands it can go in, and that's how we have to hear it. And the Rebbe said that the end of the story was that he said, they all said, what do you mean? We do understand the language. So he says, so why didn't you come in? So they said, because everyone else was sitting here, so we all stayed. So he said, that's everyone else. The Rebbe used the language. We heard the shofar this morning. We heard the code. But what is it? He's a kalachuch. So we all stay there. So we all stay there. And we all stay there. And we think, well, if no one else is moving, I also don't have to move. This guy moved and he went in because he got the message. That's the message we have to get from the shofar. היה בית כנסת קם בלי עין הרע בעניין יפה, אבל לא כל אחד זוכה. יש בית כנסת שזה רק קרוון, ישיבות בקרוונים. הביאו קרוון בית כנסת. הגבויים עמדו בחצר, וזה היה על הקרין, על המנוף, קרין. והגבויים עמדו בחוץ, ואמרו לו, כשהוריד את זה לחצר, תעשה קצת ימינה, קצת שמאלה, קדימה, אחורה, הפוך, צד הפוך, עד שהיה בית כנסת למטה. שמחו. הגבאי נכנס בפנים, הוא רואה, השם ישמור, הכיוון ההפוך, האור קודש בצד מערב. מה עושים כאן? אז הילד אמר, מה הבעיה? בוא נגיד, ימינה, הפוך. הוא אמר, עכשיו אתה יכול לדבר לקירות. כל זמן שהקרבן באוויר והשלט בידיים שלך, זה חודש אלול. עוד שבועיים בזמן הזה, 3 שבועות בזמן הזה זה נעילה, 3 שבועות בזמן הזה נעילה. עכשיו זה בידיים שלנו, עכשיו השלט בידיים שלנו, הקרבן באוויר, בקריין, כשיש קריין נותנים לך שלט. נו. It was a shul. The Rebbe says we're zoichet to a beautiful building, but not everyone is zoichet to that. So there was a shul who didn't have a building like this, and they ordered a caravan that was going to be their shul. And this crane came and was put down the caravan in exactly the right spot where the shul was meant to be. So the Gabon was standing outside directing the crane to put it down, right, left, move this way, that way, front, in order to get it. Finally, it was put down, and the Gabonim excitedly go into the shul and they see
that they put it down the wrong way, and the Orna Kodesh was at the back instead of at the front. So the son of the Gabbai says, Dad, what's the problem? Just say right, left, the thing moves. So he said, now it's too late. You can't talk to the walls. So long as it's on a crane and it's up in the air, we're given the opportunity. But once it's down, then you're talking to the walls. The Rebbe says, now it's Elul. Now on the crane. Now we can direct it. In 2 weeks it's Rosh Hashanah. In 3 weeks it's Ne'ilah Yom Kippur. And then it's too late. Then you can't talk to the walls anymore. But now, it's still, we're on the crane. We have the opportunity and the possibility to direct ourselves to be in the right position. מאיפה לומדים? תמי הקוילס. לומדים מהם סיסרו. יש להם אבות, שלמה לומדים מהם סיסרו? קוילס, שויפו, זה כל יהודי הגמור אומרת, כמו כל כשפר כאילו לזכור העוסק לפנים, כמו לפני ולפנים. אבל אל תרפקת, למה אתה את זה? מה זה? מה כתוב בפסוק? שאם סיסרו בכתה, מה יש? והסתכל בעד החלון, בעד האשנוב, מדוע בוי ששריך בוי לא בוי? מדוע איכר ופעם ממרכבוי סוף? כתוב שסיסרו הוא היה נצחן גדול במלחמות, כל המלחמות הוא ניצח. אבל עכשיו היא ראתה שהוא לא חוזר, היא שאלה למה הוא לא חוזר? אני יודעת שתמיד הוא מנצח, אבל אולי הפעם לא. את הפחד הזה שיהודי לפני התקיעס. אין חזוקס. כדל למחורו שמפק נוסח אמר הפריסקרוב, אתה כמו דל ורש. את היראת שמה, אבל מה יש לנו? את הכוח, את התפילות, את הדמעות. בקולות האלו, אוי כמה שאנחנו יכולים. היה רב מטה סלומון היום בלייקווד, הוא היה בגייצד באיזה שנה. הוא היה מג'יר בגייצד קודם. היה איזה שנה שהיה שם שנה מאוד קשה, לא עלינו, אסונות. בנוסף על כולם איזה בחור נפטר פתאומי בחודש אלול. היה שם פחד, חרדת אלוקים. ובראש השונה, נסע נטויקף, הציבור צעק, הוא תשובו, התפילו את זה כמו מעבירין, נסרוי הגזירו, ורמטס עמד לפני עמוד, הוא לא צעיר, היה צריך לצעוק יותר מכולם, וצעק מעבירין, אז יצא לו דם מהגרון, זה נפל על המחזור, על המילים רוע הגזירו. הייתי. הייתם שמה? הייתם שמה? זה נפל על המילים רוי הגזירו, וזה מחק את המילים רוי הגזירו. המחזור נמצא בלונדון. אבל המוירדי גזח שאומרים שבאותו שנה אף אחד לא נפטר בגייצת. אף אחד, זה חמוירדי גמה, והיא הדבר לפלט. מה זה צעקות? צעקות ביום המאילו. החפץ חיים אומר, פרשת השבוע, כתוב, האיש מהשמש קולנו. לא כתוב, האיש מהשמש פלוסינס, קולנו, קולות. גלח נורדם הם סניגן. נו. We learned 100 koilis of the shofar from Aim Sisra, Sisra's mother, who was crying, waiting for her son to come home from battle, and he was hesitating to come, and that's where we learned the type of koilis and how many koilis. So the Rebbe says, with Yerushalayim Avort, shofar is lifnai v'lifnim. It's the greatest avodah. We're so close to HaKadosh Baruch Hu. We have to learn the koilis from Sisra's mother, Zama Rabchka. So the Teret, the Rebbe said, is the mother knew that Sisera was a very powerful, he victored in all the wars. Chazal say tremendous things about Sisera's strength. And she knew she took on always he won, but maybe this time not. And that's why she said, Madua boishe shlovoi. What's he hesitating to come? That's the pachad that we learned. The reason we learned shofar from there is that we should have that pachad. Maybe it's not so sure. Maybe we're not so okay. Maybe we're not so sorted out. How much we are able with tefillas and crying, that's the pachad, and that's what we learn from Aim Sisra, like she cried, that's what we're meant to do, and that's the power we have. The Rebbe said a story about Mashkiach from Matzah Solomon, today is Mashkiach in Lakewood. To be there. When he was in Gateshead, he used to down for an omet, and to scream very loud, Tshuva, Tefillah, Tzedakah, Ma'avirnas, Roya, Gzeira. The Rebbe said that year, some Bacha died also, and the tzibur was davening with a lot of kavanah, and Ramatziel reached the crescendo. And at some point, he had a nosebleed while he was screaming, Tshuva, Tefillah, Tzedakah, Ma'avirnas, Roya, Gzeira, and blood came out of his nose and rubbed out Roya, Gzeira on the machzor. We all saw it there. That year, no one died in Gateshead. The Rebbe is saying the power of tefillah
when it's heartfelt, what it can do, that's what we're learning. That's a koyach. That's the koyach. Das ist der Koyach. היה, לא למנית, יש יהודי כאן בירושלים, קוראים לו רב פנחס פלדמן, ראש כולל צאנז, ראש כולל צאנז, יהודי תלמיד חוכם, אבל גם מבין כאן חוכמת היד, כאן יש קווי היד, קו החיים, פרנסה, בריאות, אני לא מבין בזה, הוא מבין בזה, הוא מקבל קהל כל השנה, יהודי תלמיד חוכם. שמעתי כבר על 2 כאלו אותו סיפור. רב פנחס פלדמן כבר כמה שנים שמראש השונה עד ראש השנה רבה, הוא לא מקבל קהל. למה הוא לא מקבל קהל? האברכים בכולל שאלו אותו, למה אתה לא... חבר'ה, מראש השונה שנה רבה, אין מה לקבל, זה כל יום מסתובב. אז האברכים שאלו אותו, אולי אתה יכול להראות לנו? אז הוא אמר להם, אתם לא תוכלו להבין בין כה, כי זה קריצים קטנים שמשתנה. תשימו את היד על מכונת צילום, תביאו את הדפים של כל יום, אני אראה לכם. כאן זה משתנה, למעלה, בתפילות שלך, זה סיפורים טוב לבאר הפרשה, אנחנו לא צריכים את זה. זה לדעת לדעת שזה מה לא זה משתנה. בן אדם כאן לוחץ ברגע, כשהוא נוהג, לוחץ על הגז, כמה זז הרכב? הקר, 2 מטר, 3 מטר. אותו לחיצה בגז באווירון, זה זז כמה קילומטר. למה? כי זה בארץ וזה בשמיים. זה הימים האלו, זה ימים שמיימיים. כל צעקה מזיזה עולמות. The Yid who lives not far from here, who's a Rosh Kollel sons called Reb Pinchas Feldman. The Rebbe says he's a Talmid Chacham, and he understands the secrets in the lines of a person's palm. And he can tell people, and people come to him all the time. The whole year round people come to him. And he can tell them things. From Rosh Hashanah till Hoshana Rabbah, he doesn't accept anyone. They said to him, Rebbe, why not? To help us, we want to see. He says it changes all the time. Because a person is able to change his Gzar Din, and therefore the lines of his hand change all the time. So they said, show us. He said, it's too tiny to see. But if you put your hand on a copy machine, and you take a picture, you'll be able to see how it changes from Rosh Hashanah to Hoshana Rabbah. The Rebbe says when you go into a car and you press the accelerator, the gas, it moves a few meters. The same thing, a pilot, an airplane, when he presses his accelerator, it moves kilometers, the same press. Why? Because there's a difference when we press down here on earth to when we press in Shamayim. These days are heavenly days. And every press, every push moves things kilometers. Heavenly.
רבי ישראל, יש לשון, הלשון הזה שאני מקריא לכם עכשיו, זה לשון שכתוב מרבנו הרוקח, ראשונים כמלוכים, לפני שמזכירים ראשונים כמלוכים. אומרים, כל יום בבוקר, אומר הרוקח, יהי רוצה שתצילני היום ובכל יום, יש מילה, כאן זה בנוסח מסוטון המשחיס, אומרים, מסוטון המשחיס, אתם זוכרים את הנוסח הזה? מסוטון, מתי אומרים את זה? ביועצת בפרשת פורו? כן, מסוטון המשחיס. אומר הרוקח, רבי ישראל, מה זה מסוטון המשחיס? מה המילה המשחיס? את המילים האלו, כי אי לישנה אומר רבינו הרוקח, ראשונים כמלוכים. אומר, כשרויצה הקודש ברוך הוא להיטיב לאדם. הקודש ברוך הוא רוצה להשפיע איזה טובה לבן אדם, טובה, חתן שיהיה, עשיר, כבוד, רב, שיהיה גדול. כשרויצה הקודש ברוך הוא להיטיב לאדם. או אם לא יהיה סוטון, בא הסוטון ומתערב באמצע, ואומר לקדוש ברוך הוא, וכי בחינם תעשה לו טובה, תנסהו מקודם, תנסה אותו קודם. ויקח הסוטנס מפתחס אתה וביודוי, וחוגר לו על העיניים, למה? בגלל שהוא רוצה להשחית לו את הטובה, זה נקרא מסוטון המשחית. פרצות רוצה להשחית לך את הטובה. אמר רב שיער לבלזר, זה הפירוש, דהלך סני לחבר חלוסבית, ואידך זיל גמור. אומר, דהלך סני, תדע שהוא בסוינה שלך, רוצה להשחית לך את הטובה, לחבר חלוסבית, אל תעשה אותו לחבר, ואידך זיל גמור, הכל ילך קל. קול. זה השופר, עכשיו השופר, שויפר. רב בוט. שויפר רשתיבוס, שוירש פיר הרוי שלנו, לקור את השורשים. שויפר רשתיבוס, הוא שורם ראשיכם, הוא פיסחי. שויפר רשתיבוס. זכויק פינו לשוננו רינו, בשמחה. נו. Rebbe brings a lesson of Rabbeinu HaRokeach. So when we mention Rishonim, if they know Rishonim are like Malachim. Rabbeinu HaRokeach was a Rishon. And he writes there that we say in the morning, he rotzen after brachas, Shetatzilena, Ayom V'chol Yom. The whole nusach there, and one of the things we ask HaKadosh Baruch Hu to save us from is from Satan HaMashchis. Rebbe asks if anyone remembers when we say that in the mornings. What is a Satan HaMashchit? What's a Satan what's he destroying? What's he trying to destroy? So he said over from the Rokeach that when HaKadosh Baruch Hu wants to give a toiva to a person, and what is a toiva? Someone wants to become a chassan, someone wants to be rich, someone wants chachma, wants to be a gadol, covered. So the Satan comes to HaKadosh Baruch Hu and he says, you're giving this favor free, without him doing anything. And HaKadosh Baruch Hu allows the Satan to take the key of taiva. And he comes and he dances in front of the first person's eyes. And he's machshel him with things he shouldn't see. And that's called Satan HaMashchis, because he's destroying the taiva that HaKadosh Baruch Hu wants to give us by using this vehicle that HaKadosh Baruch Hu gave him, this taiva. Rebbe said over the loch sani, lashon which we usually use to me, what you don't like, don't do to your friend. And the Rebbe said over the loch sani, that in you, that Satan is your enemy. Lechavrach lo yisavid, don't try and make him into your friend. Realize he's your enemy. On the friend. No. Soine. Mashchis. Shofar Rashatevis Shirish Poira Rosh Valano. Kan. Shofar Rashatevis U Shorim O Sheichem O Su Pische. Shofar Rashatevis Choik Pinol Shneinu Rino Besimcha. ימים, כתוב בדרכי תשובה, זה ספר של התלמיד הרמה מפנו. מהיר די גבורת. אומר, הגמרא אומרת, צומו חשוב כמס. אז הוא אומר, קל וחיים, הרי הגמרא אומרת בסוף מסכת הסיומה, ארבע חלוקי כפורה. יש עובר על עשב ושוב ואין איזו, זה שומעת שמויכם לו, לא יססה, יום כיפור ומחפר. יש חי וקריסס, מסור, לא עלינו. בקיצור, אז הוא אומר, מי שמחפר זה הכי גדול. אז הוא אומר, צומו חשוב כמס. קל וחיים מי שיש לו עיניים. הוא מסובב את העיניים, ודאי חשוב כמס, הוא פטר מעצמו גזיר הסמיסים. מהיר די גדח. פטר מעצמו גזיר הסמיסים. זכינו לחיים ולחופץ וחיים. The Rebbe says over from a Talmud, the Ramami Pano. The Gemara says, Suma Choshev Kemes, a blind person is like he's dead. He
can't see. Gemara also says in Yuma, there are 4 different levels of kapara that a person has to go through. For some things it needs Isurim, for 4 different levels. But the greatest level is Misa. Death is the greatest kapara. Said over, if Suma Chashiv Kemes, if a blind person is like he's dead, how much more so someone who's not blind, and he doesn't look, and he turns around, and he makes himself like he's blind. How much more so is the kapara of him not looking at what he's not supposed to look at, like Misa, the greatest kapara possible. היה סיפור, הבן איש חיים מביא את הסיפור הזה בספר שלו. בן איש חיים היה יהודי, נראה לי שכבר סיפרתי את זה כאן, אבל לא נורא שהם היו את זה עוד פעם, נורדים גלחת וזגיד. שהיה, בן איש חי היה הרב של בגדד. שם הראש ישיבה אמר שיעור בחצות לילה, בשעה 12 בלילה. איזה בחור רץ לשיעור, ועל הדרך הייתה גרה אישה אלמנה צעירה עשירה. היה סעיף בבית, כספת. סעיף. ובחור רץ לשיעור, ובאמצע הדרך הוא ראה שהדלת שם פתוחה אצל האלמונה, הוא ידע שיש שם כספת סעיף, אז פה חזור לויצרו, הוא נכנס בפנים, הוא מצא את עצמו בתוך הכספת. בתוך הכספת. והוא, איך אומרים, היה צריך רק למלות את הכיסים, טיק טק, להכניס את זה. כל המיליונים שם. ברגע האחרון הוא נעצר, הוא עשה חשבון ככה, ממה נפשך. אם הכסף הזה מיועד לי מראש השונה, אז זה יגיע אליי גם ביתר, אם אני לא יגנוב גם. אם זה מיועד מראש השונה, הקדוש ברוך הוא לא יעניש אותי בגלל שאני לא גונב. ואם זה לא מיועד מראש השונה, אז אפילו אם אני אגנוב את זה, זה יצטרך לצאת ממני עד ראש השונה הבא. או בבית סוהר, או בבית חולים, לא עלינו. מה זה חסר לי? עוד הפעם, אם זה קצוב מראש השונה, אז זה יגיע גם ביתר. אם זה לא קצוב מראש השונה, צריך לצאת ממני, למה זה חסר לי? בשביל החשבון הזה הוא לא גנב. מאיר דיגמייסה, מביא הבן איש חי, שלמחרת האלמונה הזאת נכנסה לראש ישיבה, היא אמרה לו, היא הרגישה שמישהו מגשש שם ברגליים, היא פחדה לדבר מילה שמוליסטי מזוינו, אולי עם סכין. אז היא הרגישה שמישהו שם עם הרגליים, היא ביקשה מהראש ישיבה, היא מפחדת להישאר לבד, היא חייבת להתחתן, שהיא יצביע לה איזה בחור. זה היה בין הסדורים, הראש ישיבה לא הייתה באיזה סנושים, וראו, היה בחור אחד, רק הבחור הזה ישב אז ולמד, והראש ישיבה הראה לה, תקחי אותו, הוא בחור מצוין. ועוד באותו יום הוא יתארס עם כל המיליונים ביתר. למה סיפרתי את זה כאן? סעיף אין כאן באזור, והאלמונה שלא יהיה כאן. אז למה סיפרתי את זה? תשמעו טוב מה שמסיים על זה. הוא והקודש שלו ורוב, כולם אותו נקודה, תשמעו טוב. מה היה עם הסיפור כאן? הוא עשה חשבון שאם הכסף הזה מגיעת לי מראש השונה, יקבל את זה גם ביתר. ואם לא... הוא אומר, כשמזדמן לבן אדם הנועה של שמירת עיניים, אז בן אדם יש לו אמונה, הוא חייב לדעת שהנועה של איסור גם אי אפשר לקחת לבד. אם אתה יכול לקחת את זה, חייב להיות שאותו הנועה קצובה לך מראש השונה. כי אי אפשר לקחת, אפילו הנועה של איסור אי אפשר לקחת לבד. אם אתה יכול לקחת את זה, חייב להיות שאותו הנועה קצוב לך מראש השונה. אז אתה חייב להאמין שאם אתה לא לוקח את זה, הקדוש ברוך הוא נשאר לך חייב אותו הנועה, כי זה קצוב מראש השונה. רק מה ההבדל? שאם אתה לוקח את זה לבד, יש גיהנם. ואם זה נכנס לבנק של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, אולי לשלם על העין של עצמו. אבל להסביר את זה טוב. There's a story of the Ben Ish Chai. החי. In a sefer. זה יid in Baghdad. תשמוע טוב. אני רוצה שהוורט הזה תגיד להם, שלא יהיה סיפור, הוורט הזה שיכנס למוח עד לחדר תארה. שם שמים חול על העיניים. This word is not a story. It's something that the Rebbe is saying should go into our heads until the day of death, till Cheder Tahara. So the Yid was in Baghdad, and the Rosh Hashiva used to give a late shir, late at night, after 12, and he was on his way to the shir, and he saw the home of a young almona who was very wealthy, and he saw that the door was open, and he saw the door was open, he couldn't resist, he went in, and there was a safe there with a lot of money inside. All he needed to do was stick his hand in and take. And then he thought to himself, he made a cheshbon, the Memonavshach. If I'm meant to get this money, then HaKadosh Baruch Hu is going to send it to me beheter. Why should I steal it? And if I'm not meant to get this money, then what's going to help to take it? HaKadosh Baruch Hu is going to take it away from me. And I'm going to noinish.
It's not worthwhile. And he controlled himself, he resisted. He could have taken it all, and he left and he went out. It said the next day, the Emuna came to the Rosh Yeshiva and she said, actually, I was home last night and the door was open and I heard footsteps. I heard someone walk around my house. And I kept in hiding in silence because I was scared that maybe he's armed and maybe he'll kill me. So I stayed in hiding, and for some reason he left. But I see from this story that I cannot remain alone. Maybe the Rosh Yeshiva has some bocha that could live with me, that I could marry, and then I'll have someone at home. So Rosh Yeshiva took her upstairs, went to his Noshim, and he looked down, and there was only one bocha learning in the Bais Medrash, and it was this bocha. And Rosh Yeshiva suggested him, and they got married, and he got everything just like his cheshbon was. He got a beheta. So the Rosh Yeshiva says, there's no safe here. And that's not what our Yetzer Hara is. Kol Kosher said that you don't have a safe, but when something comes to us and we think that there's a certain pleasure that our eyes are going to look at, and it's a void of Shmiras Einayim, and it's so hard. A person can make the same cheshbon, mimanavshach. If this pleasure is set for me, if that's what in Rosh Hashanah HaKadosh Baruch Hu decided for me, then HaKadosh Baruch Hu is going to give me this pleasure either way, in beheter, in the right way. And if it's not what I meant to get, then it's going to be ripped out of me with oinship. And that's not worthwhile. So if we leave it, if we take it down here, if we take it ourselves, that's Gehenna. But if we leave it to HaKadosh Baruch Hu's bank, to HaKadosh Baruch Hu's ability, He can give us the hana and the heta in the most beautiful way. ביזנס. הרוקח אומר, למה התורה כתבה את הסיפור של יוסף הצדיק באמונה? איזה טעם יש על באמונה? שלשלס. הרוקח כותב שלמה התורה כתבה את זה, להודיע לדורות, כשבן אדם גובר על יצרו, העיניים, אז הוא זוכה ועולה לגדולה, כי יוסף המשביר על עם הארץ. הוא לא כותב, אוי לה לגדולה כותב המלס המידס. הרוקח כותב, גזויכה כי יוסף המשביר על עם הארץ. ודברי שמואל מסביר שלמה יש שלשלס, כי בביזנס יודעים, ביזנס, נלמד אותם ביזנס. ביזנס יודעים שאחד שעובד מלפנות בוקר עד מאוחר בלילה, נהיה מזה עשיר? יהיה לו 10-20 אלף דולר בחודש. לא עשיר. ממה בן אדם נהיה עשיר? מאיזה ביזנס טוב באמצע היום, מצליח סייעתא דשמיא, נהיה מיליונר. יותר ביליונר. אבל זה לא מיליונר, כל העשירים עובדים מלפנות בוקר עד מאוחר בלילה, מה פתאום? מאותו דבר כשברוך אומר לבן אדם, אני אמרתי לך ללמוד להתפלל מהבוקר עד הלילה, זה הפרנסות, לא השירות. השירות זה באמון אחד באמצע היום, זה השלשלס למעלו. יוסף הצדיק, היה איזה קוצודי, רבי דזור על צבורו, עם משנה למלך, היה משהו איזה באמון, זה עשה אותו גדול. ביזנס. The Rebbe is teaching us a good business deal. שיעור עסקים הגענו גם. Business, a less... So the Rebbe says that in Vayemoy, Yosef, when Yosef was being enticed, Yosef HaTzadik, and he refused to listen to her, the Torah says Vayemoy, he refused, he turned her down. And the Tam HaMikra of Vayemoy is the Shalsheles. Shalsheles. So why is there a Shalsheles? To teach us that from one story like that, from one deal, from one Vayemoy, a person can get so much. Someone who works in business knows that you can work from early morning to late at night and you make as much as you make a month. You know, you don't become rich from that. You become rich from one deal in the middle of the day. You become a millionaire or a billionaire. Billionaire. A billionaire. That's a business deal. It's not from what HaKadosh Baruch Hu says. I don't need you to work all day. I need that one thing that came your way and you held yourself back. That by your mind is a shalsheles that can give us so much and take us so high. Ay. No. Lev tov. Oilam. No.
סיפר פעם הרב יונגרמן, ראש ישיבת זיכרון יעקב. הוא היה הרב יונגר, פשוט יונגרמן. הוא היה הרבה בבורו פארק, בארצות הברית. היה לו שם איזה בייסמנט. הוא היה צריך להמשיך ברכבת, הוא היה צריך דחוף לנסוע, הוא קם פעם מהבייסמנט, היה בייסמנט קבוע היה לו שם. והיה צריך לנסוע מהר, ופתאום לפני שיוצא הוא שמע בום בחצר. מה זה היה? אז היה בארצות הברית, אז היה חוק, על פי חוק היה צער בעלי חיים, היו צריכים לקבור בעלי חיים. ומי שהיו מוצאים אותו בעלי חיים, כלב מת, היו כונסים אותו קנס מאוד גדול. אז איזה גוי, מה עשה גוי שרצה להיפטר מזה? זה רק אצל ליד החצר של היהודי, על יד הרב יונגרמן. הוא לא ידע מה עושים כאן. ככה, אם היה לי זמן, הייתי לוקח את זה ותופס את זה לאיזה גוי אחר. אבל כאן, מה אני עושה כאן? וסתירדו, הוא מהר לרכבת, להשאיר את זה כאן יהיה כנס, לזרוק את זה לפח אשפה, כנס יותר גדול. אסור לשפוך את זה, צריכים לקבול. מה אני עושה? מאוחר, הוא צריך את הרכבת. הוא לקח את זה, הכניס את זה בתוך מזוודה גדולה, את הכלב הגדול, הכלב מת. לא היה לו ברירה, כי הוא מהר מאוד לרכבת. לקח את זה איתו, וסחב את זה, הוא מהר חיפש אם אני יכול לזרוק את זה באיזה מקום. לא ראה, לא יכל, כי היה הרבה אנשים. הוא רצה לעשות מה שהגוי הזה, הוא לא יכול. בקיצור, לס ברירה, סיפר הרבים גם עליי, עם המזוודה לרכבת. עומד עם מזוודה, כלב נבלה גדולה כאן ברכבת. כלב גדול. קיצור, היה לרכבת, בקש ריבוי נשלום, תן לי להיפטר מזה, איך אני קשור בוי ככלב, מה אני עושה פה? אז הוא סיפר ששם היה הגנבים, בתחנה, ברכבת, היה שיטה של הגנבים. ברכבת יש 3 צפצועים, טוט, כן? אז תמיד זה היה שיטה של גנבים, כששמו עין על איזה מזוודה שיש שם דברים טובים, כסף, איזה עשיר. אז כשהיה הצפצוף השני, הם היו תופסים היו לוקחים את העיניים, אבל ראו שהוא בצפצוף השני תופסים את המזוודה, ובצפצוף השלישי,
הנגנב עמד עמום, כבר היה בהלם, וזה כבר נסע. היה שיטה של הגנבים. ובקיצור, הוא סיפר רב יונדמן שאיזה גנב שם עין גם על המזוודה שלו. ובאמת, בצפצוף השני, הגנב הזה תפס את המזוודה, ובצפצוף השלישי רב יונדמן הלך בור שפטרני. אז הוא אמר שהגנב הזה, שהוא עמד להסתכל על הגנב, בטוח, תפס כמה יהלומים, עשירות, פותח את המזוודה והזמני. כלב כזה גדול, הוא אומר, ככה יצר אורת צוחק עלינו. אבל הוא מראה לך מזוודות, תקדיר ובוא על הנאות. הוא עומד וצוחק עליך, איזה כלב, הוא הכניס לך כלב מת. איזה כלב מת. אז היום, התכלס להינקות לפני ראש השונה, נכנסים כבני מורוין. ניתרים אבל עוד לימוד שהיה, שהוא אמר שהוא התחנן לקדוש ברוך הוא, תקח את זה ממני, אני לא יכול. ותוך דקות תהיה הגנב. אם בן אדם יצעק, ריבונו של עולם, תיקח לי את היצר אור הזה, אין לי כוח עליו. אז הוא יעוף ממנו. וכל רעש גודל. Shalom Bey Jungerman, Rosh Yeshiva of Zichron Yaakov, used to have a basement at Borough Park. And he used to have to leave early to catch the train. And as he's leaving one day, he hears a big bang, and he turns around and he sees that a guy had thrown in a dead dog into his chutzner. Because in those times, there was a big fine if someone didn't bury an animal, a dead animal. And the guy wanted to get rid of it, so what did he do? He threw it into a yid's courtyard, and in his chutzner is lying a big dog, didn't know what to do. So he was in a rush to catch a train, couldn't leave it there because then he'd get a fine. Couldn't throw it into anyone else's chutzner because the people are around. So he decided, without any choice, took a suitcase, put it in the carcass of this dead dog, and he closed the suitcase and he takes it with him. He goes to the station where he thought maybe he'll find on the way somewhere he can dump the suitcase. He gets to the station and there was nowhere on the way, there were people everywhere. So without any choice, he takes it onto the train. He's sitting on the train, subway, with his suitcase, and in the suitcase is this dead dog. And the thieves used to have a sign that there were 3 whistles before the train went. So if they saw something that enticed them that they thought was worth stealing, they would wait till the second whistle, and then they would grab whatever they wanted to grab and run out, and then the third whistle would come and the train would go. So some Ganav who saw the suitcase for Rav Jungerman said, oh, looks like a good suitcase, got a good steal here. So as the train was about to go to the next stop, the second whistle, he grabs the suitcase and he runs out. And before that, Rav Jungerman was sitting there, davening, please help me get rid of this. What am I to do with this? Help me. And the thief comes and the second whistle, grabs the suitcase, runs out, and the third whistle happens and the train goes. So Jungerman's looking at him. This guy thinks he's got such a steal. He's going to come home and open his suitcase and he's going to take out all expensive things and diamonds. Can you imagine what happens when he comes home and he opens his suitcase and there is an avela, a big dog. Says the Rebbe that the Satan is the same thing. The Satan comes to us and he makes all the things he tries to entice us with look so good. And he looks like, we got such a steal. We can take this and we're going to have it so good. Aye. And then when we come home, we see that he just put us in. And it's nothing. But, says the Rebbe, not only is that true, how empty all the things that the Satan is enticing us with. When we take it home, you feel so empty. But more than that, look at Rav Jungerman. He's davening so hard, HaKadosh Baruch Hu, just help me sort out this. What should I do with this suitcase? It's the same with us, with this Yetzer Hara of the big dead dogs that we're being enticed with. If only we would daven, HaKadosh Baruch Hu, help me, take away this Yetzer Hara from me. That too would help. להלוכה ולמעשה. מישהו ניגש פעם לרב דסלר, הוא היה עכשיו 10 ימים לפני ראש השונה. ניגש לרב דסלר, שאל אותו הרב דסלר, תגיד לי, קיבלת איזה קבולה עליך? קבולה קטנה, אבל עד הסוף. כל אחד צריך לקבל משהו קטן עד הסוף. קיבלת לך קבלה קטנה? אז הוא אמר לרב, הבחור הזה היה לא מצדיקי הדור. לא היה מצדיקי, הוא היה משלנו, ככה, לא מצדיקי הדור. אז הוא שאל אותו, הבחור אמר לרב דסלר, רבי, אתה יודע איך אני נראה, נכון? אם אני אקבל קבלה קטנה, אני אהפך לצדיק. מה אתה רוצה? מה הרבי רוצה? אם אני אקבל קבלה קטנה, אני אהפך לצדיק. מה הרבי רוצה?
אמר לו הרב דסלר, היית פעם במנהטן? יש שם בניין של 100 קומות. נכנס בחור למעלית, צריך להגיע לקומה 100, אבל לא היה אוי בחוכן. הוא לא לוחץ על מעלית, לא לוחץ על כפתורים. עומד ככה. לא רוצה לשבש את הבריאה. עומד. עד שנהיה חושך שם, נתקע בחושך, אז הוא כבר התחיל ללחוץ על כפתורים, הוא כבר לא ידע על מה הוא לוחץ, זה בחושך. הגיע לחירום. חירום הגיע מנם פוליס ומשטרות ואמבולנסים. פתחו את המעלית, שאלו אותו מה אתה מחפש כאן? הוא אומר, אני צריך להגיע לקומה 100. קומה 100, למה לא לחצת על מספר 100? הוא אמר, חשבתי לעצמי, 100 קומות, אתה יודע מה זה 100 קומות? 100 קומות אפשר לעלות בכפתור קטן? חייב להיות ששקוע כאן מחשובה, אז החלטתי להישאר במחשובה. אמרו לו גוילם, זה סך הכל כפתור קטן, אבל את זה אתה חייב. אמר לו הרב דסלר, הקדוש ברוך הוא יעלה אותך בראש השונה 1,000,000 קומות, לא רק 100 קומות, אתה חייב כפתור קטן. אתה חייב כפתור קטן, קבלה קטנה. כשאתה אומר מישופל למיורון, וסנטויקים כאלה כמשוי וזה ישפל וזה יורים, הקדוש ברוך הוא ירים אותך 1,000,000 קומות. אתה חייב על קבולה קטנה ללחוץ על כפתור. סיפר לי אחד סיפור, תגיד לנו. Dessler, 10 days before Rosh Hashanah, approached the Bocha, wasn't such a tzaddik. Nishalanu. One that we understand and know. And he said to him, no, will you makabel some Kabbalah for Rosh Hashanah? Something. Kabbalah ktana. Small Kabbalah for Rosh Hashanah. Everyone has to be makabel something. Bocha says, Rebbe, you know me. What's my small Kabbalah going to help? Is it going to change me? Am I going to be a tzaddik because I took on some small Kabbalah? So Rav Dessler said to me, been to Manhattan. Buildings 100 floors high. So someone went into the building and he had to get to the 100th floor. And he's standing at the elevator, he looks at the buttons, he says, what? One button is going to take me to 100 floors? Doesn't make sense. Stands there, he's not pressing any buttons. He's waiting. Gets dark, and then he sees he's in a pitch dark in his elevator. Nothing's going to happen. So he starts pressing whatever he pressed, and he presses the alarm, and security comes, the police come, and they say, what are you doing? He said, I have to get to 100 floors. They said, why don't you press a button? He said, no, it didn't make sense to me that one button is going to take me to the 100th floor. So I decided I'll leave it in thought. It'll happen if you can do it with one button, you can do it in thought. So I stayed there. So they said, you idiot. You want to get to the 100th floor? You've got to press a button. But one button can get you to the 100th floor. Said Rav Dessler, everyone has to press a button. We say Nisana Toikev. We say me. Mishafel Miyorum. Who's going to be left down here? And who is HaKadosh Baruch Hu going to raise so high? HaKadosh Baruch Hu is offering to take us up not 100 floors, but 1,000,000 floors. All we have to do is press the button. If we stand there thinking and imagining that it's just going to happen itself, it doesn't happen itself. Then it gets dark. A small Kabbalah, that's the button. And with that button we can be elevated so high. צלצל אל היהודי בי"ב כסלו תש"פ, תשמעו סיפור מוירו, תש"פ י"ב כסלו. היה פיגוע בניו ג'רזי, פיגוע בגרוסרי. כל מי שהיה שם נהרג, בעלת המכולת, בחור ישיבה, השם ישמו. האברך הזה, זה שהתקשר, בכה, הוא אברך כולל. הוא אמר, יצא, זה היה ב3:30 אחרי הצהריים. אתם זוכרים את הפיגוע? הם זוכרים, בדק. כשהוא יצא לכולל, הוא ידע שהאישה שלו, היא הייתה צריכה לרדת לגרוסרי שמה. ב3:30 כשהוא יצא, הוא מגיע לכולל, הוא שמע שהיה פיגוע. הוא היה בטוח שהיא לא חיה. הוא לקח פלאפון ומיד התקשר. והיא אומרת, לא. אז שאלו אותה, איפה את? היא אמרה, היא נשארה בבית עוד. טוב מאוד, ברוך השם. ואמר, הגוימל. ואמר שהיא לא תרד כי המחבל ברח ומחפשים, סגרו. הבחה אמר לי, אוי מייסה, מאיר דגזח. אמר לפני חודשיים היה יום כיפור, זה היה בי"ב כסלו תש"פ. אמר לפני חודשיים היה יום כיפור. כשהיא אמרה ביום כיפור מיוחי מיומוס, היא קיבלה על עצמה איזה קבולה בצניוס. זה קבולה שצריכים בלבוש. זה קבולה שהיו צריכים להזמין את זה. קבולה משהו אז היות כשהיא אמרה מיחי היא קיבלה את זה, במוצאי יום הכיפורים, היות שזה קבולה של יום כיפור, היא יצאה מיד לבצע, הלכה מוצא יום כיפור, היא הזמינה את זה. היא הזמינה את זה. זה היה צריך להגיע בדואר, זה לא הגיע, זה רק חודשיים. כשהיא פתחה את הדלת ללכת לגרוסרי, היא מוצאת את זה מתחת לדלת. אז היא החליטה, היות שזה קבולה של יום כיפור, אז היא לא יוצאת בלי זה, הולכת לטפל בזה, ללבוש את זה. לא לצאת בלי זה. זה קבולה של יום כיפור, זה הגיע. כשהיא טיפלה בזה, אז היה פיגוע למטה.
זאת אומרת, בן אדם קיבל על עצמו קבולה במי יחיה, והקדוש ברוך הוא שולח את זה מתחת לדלת כשהוא צריך להציל את החיים, בכל רעש גדול. Yud Beis Kislev, Tavshi and Pei. There was a pigua, a bomb went off. Jersey City. Shooting, Jersey City. A shootout in Jersey City, and unfortunately people were killed. So an Avrich Koilel said to the Rebbe that I lived there and I went out to Koilel at 3:30, that's when I went out, and I knew that my wife was meant to go to the grocery. When I got to Koilel I heard what had happened, and I was so frightened what happened to my wife. She was meant to go just then to that grocery. And I called home, I said, where are you? I was shaking. He says, I'm home. I'm safe. He said, stay there because the guy is still at large. And she was saved. And nothing happened. And what was the story? 2 months before that, Yud Beis Kislev, 2 months before that, Yom Kippur, this lady made a Kabbalah when she was saying the Salat Toikef mi Yichya mi Yomus. She made a small Kabbalah in tznius, something of what she wears, that she was going to be more makpid. And right away in Motzei Kippur, she ordered that which should be makabel. She went out, she booked it, she ordered it. And it didn't come. And she was waiting, it didn't come. It took 2 months to come. On this very day, at 3:30, she was going out to the grocery, she opened the door, and she sees the package lying under there by her door. She said to herself, well, finally it came, I made that Kabbalah, I'm not going to leave till I put this on. Because this was the Kabbalah I made. And that delayed her, and that's exactly when it happened. A person can make a Kabbalah and he doesn't realize how that's going to save him. There by the door that saved her life. איך אמר הסת מרוב, שתי חבר'ה עמדו על יד מדרגות נאות, שתי בחורים. אחד שם את הרגליים ועלה דקה למעלה, ודקה היה למעלה. השני נשאר למטה, מה ההבדל ביניהם? הוא עשה פסיעה אחד והוא לא. הפסיעה אחד. נו. Satmarov said two Bochum were standing next to the escalator. Takes them up. One took a step forward, and in no time he was at the top. The other one stayed at the bottom, and he stayed there. What was the difference between them? Says Satmarov, one took one step, the other one didn't take that one step. זה קבולה, כל בחור יקבל קבולה, ניקח את זה למירון, ניקח את זה, תשלחו לי את זה, ניקח את זה. זה קבולה קטנה שכל בחור חושב לעצמו משהו קבולה קטנה, משהו, ומקבל לעצמו על כל השנה. זה קבולה, כשבחור עובר כבני מורון על יד כיסא הכובד, זה עובר לפניו, הפרקליט לפניו. או אויסם מרבל אלופיאן אמר, כתוב רב אליעזר ביענקב, הוא אומר, אויסם מצווה אחס, קוינו לפרקליט אחד. מה זה אויסה לושן אויבה? למה לא כתוב מישהו אוסו? מה זה אחס? אויסה, אומר רב אלופיאן, מדברים על קבולה אחד, או אויסה אחס, זה הפרקליט שעובר לפניך. זה הקבולה שעוברת לפניך כבני מורון. זה הקבולה, אומרים, מקדש ישראל ויום הזיכרון, שתקבל עליך איזה קבולה שתזכור כל השנה שהיה ראש השונה. קבולה קטנה, אבל כל השנה. זה הלחיצת כפתור, זה המליץ זכות, זה הפרקליט. איך אמר הסת מרוב אמר שמקווה של מים שאובים זה פוסל. איך נהיה כשר? עם חור קטן, השוקה. נהפך המים הפסולים לקשרים. הוא אומר, בחור פסול, עם קבולה קטנה הוא נהפך לקשר. זה מה שיכשיר אותנו, זה מה שיזכה אותנו. נו. Rabbi says that over here the papers he's presenting to us the yeshiva where every bacher can write on it a small Kabbalah that he's made. Sorry? You don't have to write the Kabbalah. Write the name. חס מהם את הנימן, אבל עם השם. Schreiben the Kabbalah zu כל mich. Nachschreiben. Ich will das, ich darf es nicht wissen. Ich darf es nicht wissen, Pschimmer weiß das alleine und schreiben. Aber ich will auch der Bucher so wissen, du sie nicht. Der Bucher so wissen. In der Meile ist, sucht er, ich kick nicht rein, keiner kickt nicht rein. Ich geht es alleine weg auf Pschimmer Stieren. Keiner kickt nicht rein. Den Nehmen, ich weiß auch nicht. Aber den Nehmen soll sein, gezahnt, weil den Nehmen nicht mehr beklegen, versteht? Jetzt muss alles sein, ja. Sie jocken da so ein Schramm, die Kabule, weil sie so mit denen können, versteht das? Okay, the Rebbe is saying that in the papers, and everyone who makes a small Kabbalah is going to write his name and the Kabbalah.
different piece of paper. On a different piece of paper. And the names the Rebbe's going to take, and the Rebbe's not going to look at the Kabbalahs. It's private, it's between everyone and Hashem. זה לרב שמעון ישיר הקבולה, זה לא, אני לא It אסתכל goes בזה. straight to Reb Shimon, and the Rebbe said, Reb Shimon knows אני לא it. מסתכל בזה. No one else is looking. And this אבל שידעו, את רב שמעון לא לרמות אותו. אי אפשר לרמות אותו, לא כדאי לנסות. can't fool Reb Shimon, it has to be a real Kabbalah. The Rebbe says, Mekadesh Yisrael, v'yom ha'zikaron, is that we remember the whole year. Kabbalah is something, a small Kabbalah, that you take on the whole year, and we remember the whole year. That's his chus, when we go before Kodesh Baruch Hu, Kibnei Maroin, each one separate, that's the chus that will help us on this Yom Adin. That's the button. That's pressing the button. This small Kabbalah. That's all we need to do. Said over the mikveh, she'uvin, a mikveh that's made of water, that's been taken from with a kli, is possible. All you need is a little hole that connects that water to natural water, and then it all becomes kosher. That little hole is a little Kabbalah that we make that makes every bacha for whatever he is to a kosher bacha and to a good year. זה זוכרנו לחיים, מי יחיה, הפיגוע בניו ג'רזי, מי יחיה? כל אחד, תגיד להם, אף אחד לא נהיה חתם באמצע השנה. ושום דבר, הכל זה ראש השונה. ועכשיו הזמן לקבל את זה, עכשיו הזמן ללחוץ על הכפתור, וכשאנחנו רוצים את השנה הטובה. Now's the time for pressing that button. Now's the time for a Kabbalah. Nothing happens in the middle of the year. Someone who becomes a chas in the middle of the year happens from now, right now. This Kabbalah is something that the Rebbe says will take us through the Rosh Hashanah. When we go before Kodesh Baruch Hu, Kibnei Maroin, this will go in front of us. זה הזמן שכדאי להשקיע, זמן נסיים, אנחנו נסיים, תגיד להם אני מסיים, זה הדבר הראשון, בשורה טובה. תגיד להם בשורה טובה שאני הולך לסיים. The Rebbe says good news that we're going to finish, right? We're finishing. רש"י אומר, נסיים בוורט, מה זה ראש השונה? איזה כוח אדיר יש לכל בחור בראש השונה. רש"י אומר במציע קופחז קופזין, אתם זוכרים, אחד חוקר שדה מהשני, והשדה נשדפה והיה מכת מדינה. מה ההלכה? שהוא פטור מלשלם. מכת מדינה, חוקר לא משלם. מכת מדינה. אם הבעל הבית אמר לו, תזרח חיטים, והוא הלך וזרע שעורים. זה שאלה בגמרא, אבל ככה הגמרא נשארת ונפסק להלכה בחשבון משפט. שאם הבעל הבית אמר לו, תזרח חיטים והוא זרע שעורים, ההלכה שהוא כן חייב לו לשלם. למה? זה הרי מכת מדינה, כל המדינה נשדפה. אמר, אתה יכול להגיד לו, הוא יכול לטעון לו, אם היית זורע חיטים, זה לא היה קורה. למה? למה לא היה קורה? אם היית זורע חיטים, היה מתקיים בי הפסוק וציג זרוע אמא ביוקם לוך. מה הפירוש אומר רש"י? שבראש השונה, מה שתבקש מן היוצר יעשה. ראש השונה, מה שאתה מבקש ממנו עושה. הוא אומר, ואני לא ביקשתי בתחילת השנה שיצלחני בשעורים אלא בחיטים. זה לא שום רש"י. אם היית זורע חיטים, זה לא היה קורה. אומר לו בעל הבית, אני לא מבין מה אתה מדבר, זה מכת מדינה, כל המדינה הלכה. כל המדינה הלכה, השדה הזה לא היה הולך. למה? כי אני ביקשתי. מה שאתה מבקש, מי אתה? אתה צדיק הדור, אתה חיים קניאבסקי, אתה איש שדה, איש שדה. לא משנה, ביום הזה שווה משווה כתום וגדול, כל אחד שווה. מה שתבקש מן היוצר יעשה, אפילו מכת, אבל כל המדינה הלכה, זה לא קשור אליי. על השפה שלנו זה נקרא, כל הרופאים אומרים ככה, זה לא קשור אליי, אני התפללתי. כל השטחנים אומרים ככה, זה לא קשור אליי, אני התפללתי. כל הצוות בישיבה אמרו ככה, אבל זה לא קשור אליי, אני התפללתי. מה שתבקש מן היוצר יעשה. נו. זה רש"י שכדאי לא להסיח דעת מהרש"י הזה 48 שעות בראש השונה. לדעת איזה כוח אדיר יש לכל בן אדם בראש השונה. The Rebbe is finishing with this Rashi Rosh Hashanah in Metzia. Kufches. Kufches, so we shouldn't forget for the whole 48 hours of Rosh Hashanah. The Gemara says someone is working for someone else in the field, and he has to do the work. He's planting, and he's growing his field, and a flood happens. If it's a flood that affects the whole country, then he's potter to pay, because it's not his fault. That's what happened. It was a Makas Medina. However, the halacha is that if the owner told him to plant wheat and he planted barley, then although it's the same flood, Makas Medina, wasn't his fault, he's chayev.
Why? Says Rashi, because the owner can say, I davened on Rosh Hashanah for Chetim, and on Rosh Hashanah, v'sigza oima v'yakum loch, whatever we daven for, HaKadosh Baruch Hu can give. HaKadosh Baruch Hu gives anything we daven for. And since I davened for Chetim and not for Sa'irim, had you planted Chetim the way I asked you to, this thing maybe wouldn't have happened, although it was the whole country. But maybe it wouldn't have happened because I davened for Chetim. The power of the tefillah on Rosh Hashanah. All the doctors say one thing, but it doesn't mean anything to us because we davened on Rosh Hashanah. All the Sevet HaYeshiva said one thing about a bocha, but it doesn't matter because this bocha davened on Rosh Hashanah and everything can change. All the Shadchonim say one thing, but this bocha davened on Rosh Hashanah, so everything can change. That's a power. There's nothing we cannot daven for. And everyone is given such tremendous power of Rosh Hashanah. That's a Rashi that we should be remembering for entire Rosh Hashanah. היה איזה רב בירושלים, פויסק גדול. פויסק, שהספרים שלו נמצאים בכל ארונות, כמעט בכל ארונות ספרים. אני לא הייתי אומר את זה כי זה דבר קשה. אני חייב לספר את זה כי זה הגיע לאוזניים שלנו. הרבה סיפורים מהסיפור הזה. אחד הפוסקים, שהוא רחוק מסגולות, הוא לא עוסק בסגולות בכלל, הוא אמר לי פעם, יודעים מי השם הזה? אמר לי ש22 שנה לא היה לו ילדים. הוא עד היום הזה לא יודע מי עשה לו את זה. מישהו זרק לו בתיבת דואר ערב ראש השונה, שיש שגולה להגיד בליל א' בראש השונה פעמיים את כל התהילים. אמר, אתה יודע, אני לא בן אדם שעוסק בסגולות, אבל בראש השונה להגיד תהילים זה כמו להגיד אחד שצמא ושותה מים, אני אסבע. זה אותו סגולה. זה נורמלי, ראש השונה להגיד תהילים. לקחתי את התהילים פעמיים, בליל ראש השונה 9.5 חודשים אחרי כן נולד לי בת, יש לו בת יחידה, זהו זה. וטוב שאני אחרי זה נהייתי אימא. הוא סיפר לי אותו רב, הוא פויסק, שביקשו ממנו לבוא לאיזו ישיבה מאוד גדולה כאן, ישיבה מאוד גדולה, אחרי הסיפור הזה, אז זה היה ערב ראש השונה, אמר שיעור בהלוכה, שיעור, אז אחרי שהוא גמר את השיעור, הוא אמר להם, לבחורים, שאני חייב להגיד לכם סיפור שהיה לי על העצמות שלי, סיפר להם את הסיפור שלו, ושם היו 30 בחורים מבוגרים, אמר לי, ובחנוכה הוא קיבל טלפון מהישיבה, ש29 בחורים מהישיבה, היום מתארס הבחור ה-29. היום מתארס הבחור. אני אמרתי, לא הייתי מספר כזה סגולה, יש פעמיים תהילים, אבל מגיעים טלפונים, כאן הגיע עכשיו, הודעה ממיימי, אחד ביקש שיפרסמו את השם שלו. הוא ביקש שיפרסמו את השם שלו, נמצא השם שלו, נמצאים אצל ש20 שנה לא היה לו ילדים, הוא ואשתו הלכו להגיד פעמיים את התהילים, הוא אמר, זה היה כל כך קשה לו להסתובב ברחוב כדי שלא ירדם עם התהילים, הוא אמר, כבר ניסה את כל הסגולות, אבל עכשיו הוא מיד נשע, הוא עשה עכשיו. אז זה, עכשיו מה? הוא עשה ברית. חייבים להדגיש שאחד שקשה לו פעמיים, זה פעם אחת. גם מבשר. לדעת, אני ראיתי בכל בויכם, הביאו לי כאן, שהוא מביא שם הסבר פשוט לדבר הזה. הוא אומר שמלך הגיע לאיזה עיר, וידעו זה יום הולדת, יום גינוסי, ואז הוא ממלא את כל הבקשות. מישהו היה שולח לו בקשות, והוא לא מילא את זה. הוא התפלל, למה הוא לא ממלא לו את זה? עד שמישהו אמר לו, אתה לא יודע למה? אצלו במרכבה יש לך סונים שם. יש לך סונים שם. מה הוא החליט? הוא הלך באמצע הלילה, עוד לפני שהסונים הגיעו. מראש השונה זה זמן של ישוע, זה יום הזיכרון הזה, בראשון נפקד אסור אוכל וחנה. עלו תקדים בלילה לפני שהסונים מגיעים, לפני המסטינים. לפני שהמסטינים מגיעים, יכול להיות, אני לא יודע, כל אורם יעשה בדעס, ודאי שצריכים להיות ביום מנץ' להתפלל, כל אורם יעשה בדעס, צריכים בשכל לעשות את זה. אבל לדעת גם מהסגולה הזאת, לדעת מהסגולה הזאת. כי כל שנה בשנה מגיעים כאן ישועות. אני הייתי באיזה שיעור כאן לפני כמה שנים בדושינסקי. ערב, סחורבריס זה היה, ליל ערב השונה. ואני תמידי כאן, לא רק כאן. תמידי מגיע מדויק. ועמדו שם קהל וחיכה בחוץ, והנהג אמר לי, שאיזה עורך דין גדול כאן על הטלפון רוצה על חצי דקה, אמרתי לו אפילו רבע דקה לא, תראה מתיר את הציבור, תראה איזה... הוא מתחנן דקה, לקחתי את הטלפון, לא, זה היה עורך דין מאוד גדול כאן בארץ. אמרתי, שמע, יש לי בת 40, שנה שעברה,
גמרנו כאן פעמיים את התהילים, ועכשיו, זה היה ליל ערב ראשון, עכשיו הולכים לשבור צלחת. תיכנס לשיעור. נכנסתי לשיעור, סיפרתי את הסיפור הזה. לכן אני לא הייתי אומר את זה, זה סגולה קצת בליל א' דראש השונה קשה, אבל חייבים להגיד את זה, כי רואים כאילו ישועות ונפלאות. לדעת, כל אורם יעשה ודעת, אם לא פעם אחת, גם אם לא מתחלקים קצת באמצע הסעודה, מתחלקים, לדעת מזה ולנצל את הזמן, ולדעת שהעיקר הזה ביום כמובן. נו. Chosh v'Rav Yerushalayim said over this story to the Rebbe, therefore, says he heard about it after he has to say it over. He's not someone who's Isaac with skulas leminayim, didn't have children 22 years. And one day, someone slipped into his post box this skula to say the whole Tehillim on Leil Rosh Hashanah twice. He said, he thought, what can I lose? And he said the whole Tehillim twice on Leil Rosh Hashanah. 9.5 months later, after 22 years, 9.5 months later, he had a child. He said that they asked this Choshev Harov, they asked him to speak in a big yeshiva, Shir Halacha, on Erev Rosh Hashanah. Since it was Erev Rosh Hashanah, he said his Shir, and after the Shir, he says, I need to share this with you. And he told them this skula. He said there were 30 Bachrim there, older Bachrim, who were looking for Shidduchim. So they called him on Chanukah to say that today the 29th Bacha just got engaged, or who did this skula, all who did this skula. There's someone in Miami who just, the Rabbi said knows the name, who just Modiah after 20 years without children, just made a bris after doing this skula. The Rebbe said a hezber that the king came to town and the king was offering to fulfill everyone's requests. Everyone writes his request and throws it in. And one guy didn't do it. So why didn't he do it? He said he knew that he has enemies within the king's carriage. His request not going to get through. So what did he do? He went the night before the enemies came, and he slipped in his bakoshi. He already put it into the carriage. So too, the night Rosh Hashanah, Leil Rosh Hashanah, before the enemies come, the different Satan to be Mekatrik, we slip in already the twice Tehillim, and that's how this works. Rabbi said over a story he was about to speak in a big shia, and everyone knows the Rebbe comes with time always, and he was in a rush to get in. I'm just translating. and there was a rush to get in, and someone asked, he needs a phone call for 1 minute. So he said that he had a daughter, 40 years old, and Erev Rosh Hashanah, after doing this skula, she became a kala, doing this skula. The Rebbe says 2 times Tehillim is a lot. So that's the skula. We should do it b'chochma if someone could do it once, or split the Tehillim during the meal. Split it during the meal, the Rebbe said. But this is a skula, and we should. לזכור, הקבולס, העיקר הקבולס זה החוט, קשר לכל השנה, קבולה קטנה על כל השנה. קבלה קטנה על כל השנה. זה הפרקליט שעובר לפני כן כבני מורים. One small Kabbalah that will keep the whole year. That's the praklit. That's going to be sticking up for us. כי הם שרו כאן, שסולים בבית השם, בחצרי זה אלוקינו יפריחו. החפץ חיים כותב ששמע בן הרוסם איזה מגיד, שסולים בבית השם, שמעו כאיזו דרשה, בחצרי זה אלוקינו יוצאים לחצר, יפריחו הכל פרח. לכן, לקבל קבלה קטנה, שזה יישאר איתנו, זה יבוא איתנו לפני התקיע, זה יבוא איתנו כל נדרה, זה יבוא איתנו בנעילה. אומרים בקוץ כמרו, שלמה אומרים כל נדרה, כי כל אחד אחרי קבולה קטנה אומרים לו מיד להגיד בלי נדר. The Rebbe said we were singing Shesulim B'Veis Hashem, B'chatzah Shel Keni Africhu. Some said, what does it mean? Shesulim were implanted B'Veis Hashem, B'chatzah Shel Keni, we come to the Chatzah, Yafrichu. Chayim said over Yafrichu. In the shul, you make all these Kabbalahs, and then B'chatzah Shel Keni, when you go to the Chatzah, Yafrichu, it all just flies away. The Kabbalah has to be a Kabbalah that's there for the whole year. Said over from the Kotzke that Kol Nidre. Why did it say Kol Nidre? Because after the Kabbalah we're busy looking for the Bli Neder. We don't want it to work.
But the Kabbalah has to be a real Kabbalah that will take us through Ne'ilah, and a Kabbalah that will be... ונזכה כולנו יחד להיקוסם ולהיחוסם בספרון של צדיקים גמורים לאלתר לחיים טובים ארוכים ולשולם.